הם סיימו ביום העצמאות את העונה של ארץ נהדרת, יש להם מופע של משחקי תיאטרון עם חברי ילדות שהפכו לצמד הקומי הכי מצליח שפועל פה. קבלו שני אנשים מצחיקים במיוחד, אלי ומריאנו! תודה. שירה של קוריצה. שירה של קוריצה. בוא'נה, עיבוד יפה עשיתם לזה, תמיר. מה? עיבוד יפה. עיבוד יפה, יפה לקוריצה. בטח כל זאת מבסים לכם עם השיר הזה, לא? יש נהיה בלגן עם זה עכשיו. לא, התחילו עכשיו לשים את זה באירועים משפחתיים, הייתי עכשיו באיזה, בתקופה האחרונה נגיד באיזה 4 חתונות וכזה, ופתאום יש את השיר, אתה יודע, תמיד שם את השיר כאילו שהוא עליי. אז זה גרי יש, וכן יהיה, ופתאום אנשים... עשו אותי, תערב על זה! עכשיו, אני עומד... אף אחד לא יודע מה הוא אומר, תגיד. זה אגב, זה בן אדם, זה יהודי צרפתי ששר את השיר הזה. אה, אוקיי. שיושב היום בצרפת, שיקור מסכם מקבל כסף. הוא לא מושג ממה. סתם, זה משיכות. אז בקיצור, אנחנו באירועים וכזה, ומסתכלים עליי כשיש את השיר הזה, בקטע של... כאילו, נו, אתה תעשה את הריקוד, ואחר כך, אתה יודע, כשאני לא עושה את זה, אני מובך כזה, אתה יודע, אני רוקד, ממשיך לריקוד, אני לא עכשיו עושה את הריקוד, אבל מדליקים אותי כאלה, אתה רואה, דודים כאלה. אתה יודע, מתקרבים, רוצים להדליק אותי. אני מת לעשות ככה, אחת כזה, לקחת את התשע שלו, לעשות לך ככה. נמשיך הלאה. אתה יודע, עכשיו שהוא הצחיק אותך, אני, הדבר שאני הכי אוהב בארץ נהדרת, זה כשאתם מפרקים אחד את השני, שאתה קולט שהורידו בעריכה איזה בלגן אטומי, כי מישהו מכם הצחיק... נהננו ולא שמו את זה. בדיוק. כשאתה תמיד אומר, אך, כי נגיד בזהו זה בזמנו, הכי אהבתי את זה. כי שם היה שידור חי והם היו מתפרקים. שם היו צחקים, בטח. איזה קטעים, מתי קורה נגיד כשאתם... הבאנו לך שני קטעים. הבאתם? כן. איזה הפתעה. טורפת, לא? אבל לא, לא, באמת, תקשיב, זה קטעים... בתוכנית האחרונה, הייתי צריך לגלם את דמותו של יהודה ברקן. אוקיי. אבל מה לעשות, אני לא דומה ליהודה ברקן. אני לא יפעם דומה ליהודה ברקן. מה שיצא... זה רק ניתוח פלסטין, כלום. כלום. מה שיצא זה שאחרי איפור, יצאתי קצת ליונל ריצ'י. לא קצת, הרבה. ואני ירדתי שם, אתה יודע, נכנסתי לאולפן, לא ראו אותי לפני כן, כי כבר התחילו את הפאנל לעשות את הדבר הזה. אני סיימתי את האיפור, באתי מאחורי, אני עושה ירידה מהמדרגות, הם רואים אותי, ואתה רואה אנשים שלא מפסיקים לצחוק, ואני לא יכול. בוא נראה את זה. אכלתם אותה. יוסף, חבל שהשטר הזה יתבזבז, למה שלא תפקיד אותו בתוך העץ? זה הזמן שלך, תתבייש, זה הזמן שלך. זה הזמן שלך, יא אחבל. וואי, אני בוכה. וואו. לא, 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 עוד לא, זה היה תפיל, זה היה תפיל. עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא, זה אני. יואו. אוי. אם לא... יואו. אם לא ש... זה דוב עלה בפנים. זה דוב עלה. דוב עלה. הוא בדרך כלל זה שנצפק. הוא גם תמיד זה ש... דוב עלה הוא המתלונן הרשמי. כן. יש לו גם את הקול הזה. די, איפה שמתם אותי? אה, חם לי, אבל חם לי, תסיקו עם זה, די, מה קרה? למה אתם משחק? למה אתם בתוך העץ הזה? שנים! הוא תמיד מתלונן לי, הוא יכול לבוא ולהגיד לך בוקר טוב עם תלונה. הבנתי. והיה עוד קטע שאמרו לי שהבאתם לי בהפתעה. שזה... בהפתעה מטורפת, אגב. בהפתעה מטורפת, כן. מהרומנים. כן, באחד המערכונים של הרומנים, הייתה נינט, שהייתה מקסימה אגב. ובא, והיה איזה רגע שהיה אמור להיות רגע נורא נורא רומנטי בין מישהו, שזה הדמות שאני משחק, לבין נינט. רגע חזק כזה של שקט, ומבט אחד, אתה יודע, בעיניים של אחד של השני, והיא הייתה אמורה להגיד לי משהו, והיא הייתה אמורה להחזיר לה. פתאום ברגע הזה בשקט, פתאום... פקרים! פתאום, אתה יודע, כאילו הקוריצה הרגישה משהו, שיש שם, אתה אומר, לא רוצה. אני לא רוצה, אם אתה לא עושה אותי, אתה לא עושה אותי גם אתה. זה הרעיון. בוא נראה את קוריצה מקנה. עכשיו, עכשיו! מישהו? מה? פאצ'ה פיצ'ה. מה?
מה קורה שם? היא מקנה, היא מקנה, כי התשומת לב הייתה עליה כל הזמן. היא הייתה האישה היחידה בחדר. קוצי מוצי. קורה משהו איתך. אימא לך, נפלתי. באמת? עדיה. שריה. זה... בחורה נחמדה נינה. היא נהיית מותק של בחורה. נחמדה מאוד. זה גם בתוך ה-DVD שעכשיו הוציאו. כן, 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 היא תצליח אגב הבחורה הזאת. עכשיו... זמרת מאוד מוכשרת. זמרת, כן. נינת, קוראים לה. היא בארץ, כן. אני אסביר לך בהזדמנות. עכשיו, יצאתם לפגרה, גמרתם את העונה. כן. עכשיו יש לכם... אה, יואו, בעצם הזכרתי שגם אני הבאתי חווי תיאר. שהוא יודע, אתה לא. כן, כן, תראה. ביום עצמאות האחרון, אני בחיים לא עשיתי את זה, בחיים לא עושה אמבושים. יום העצמאות האחרון, מישהו, ראינו מודעה בעיתון... מה, בקטע כזה שאיגל גילון? שיש, כן, יש הרכב מוזיקלי של מועדון הקשישים של עיריית יבנה, שבו מופיעה סבתא של פיניש. והחלטנו לנסוע לצלם את זה, ונסענו לצלם את סבתא של פיניש. איזה סבתא שלי? סבתא שלך. אמא של אבא שלי עם זה יבנה. אמא של אבא שלך, אם אתה אומר. זה סבתא מוסקונה אמיתית. סבתא מוסקונה אמיתית, סתם, באמת, רציתי להראות לך את זה, כי באמת אישה היא זמרת ענקית. בוא נראה את סבתא של פיניש. אז גם אני הבאתי VTR. פעם אחת גם אני רוצה להביא קטע מצולם. תגיד, אז עכשיו יש לך סתם, אין צורך נימי. עזוב הכל. נו? כוסית. לא, סבתא שלי נראה טוב. קורת. שלא נעים לי. עכשיו אתם עושים, מה שאתם עושים בבריאה זה משחקי תיאטרון, נכון? כן, עושים. שאני לא בדיוק, מה זאת אומרת משחקי תיאטרון? זה מופע אלתורים שנקרא מופע חימום, יחד עם גורי אלפי וקיגלה ורן טלם שמנחה את זה. וזה מופע בסגנון של מי השורה הזאת, שאנחנו מסתובבים בכל הארץ, וכל פעם מגיעים למקום אחר ומאלתרים שעה וחצי. תן דוגמה לאלתור. תן דוגמה לאלתור. יש משחק שנקרא מרצה מתורגמן, אוקיי? נגיד מריאנו צריך עכשיו לרצות על איזשהו נושא. תוכניות אירוח. יפה. באיזה שפה? פורטוגזית. ואני צריך לתרגם מה שעכשיו הולך לדבר. בבקשה. סתימי לסל דו טלוויזיון. היום נדבר על טלוויזיון. פיסטו בנו זה דגרדו, תוטריזו מה זו. ההצעה שלי תתחלק לשלושה חלקים. דו בריאו. חלק הראשון. דו מאו. חלק השני. אצו שגזל. החלק השלישי. פאטו גירו יאיר לפיד או בדי בילדריו. יאיר לפיד רזה בתקופה האחרונה. אסו. איזו דוגו לבין שמישהו, זו דומנדו, פסלדיו, איזו דוגו. יש שם חברים שאני מכיר בקהל. רגע, אוקיי, עבור לגרוזינית. גרוזינית. גרוזינית? צ'סקי מיוזיוש, איזה גרוז. יאיר, אתה חייב לי כסף. צ'סקי מושל סבור. צ'סקי מושל סבור. צ'סקי מושל סבור. לא משלם אני כמה הולך. צ'סקי שיוט סבור. כן. צ'ובה. צ'ובה. רבותיי, אלי ומריאנו!